בוקר טוב, צופים וצופות, איזה כיף שאתם איתנו פה, איתי ועם לני המקסימה, בשיחה על איך את יודעת שאת חיה עם נרקסיסט, או איך זה לחיות עם זה, או תכף אנחנו ככה נתקדם. אז נעים מאוד, שמי פז ברקאי הרצן, אני מנהלת קהילת עכשיו את, עכשיו ליהוד ואת עם סימן קריאה, כי עכשיו זה הזמן שלך. הקהילה הזאת בפייסבוק מיועדת לכל אישה שרוצה למנף את עצמה, להתקדם, לעזור, להיות באחווה. רוצים עולם אחר, נכון, לני? כל אז הזמן. זה המטרה. אז מי אני? אני פסיכותרפיסטית אינטגרטיבית, יועצת בריאות טבעית, מנחת קונסטלציה, נומרולוגית, בלה בלה בלה, אבל לא משנה, היום הבמה מוקדשת ללני שלנו. אז לני, הבמה בואי היום, תספרי לנו קצת. הבמה היום מוקדשת לא ללני, היא מוקדשת לכל מי שרוצה לדעת או רוצה לדעת אם היא חיה עם נרקסיסט. אז אני כן, לני גם? אדרי, אז אני לני אדרי ואני פסיכותרפיסטית אינטגרטיבית, יועצת ומטפלת זוגית. אני בעצם מטפלת ב-15 כלים שונים. אני עושה גם קונסטלציה, אני הפרעות אישיות, גם מאמנת אישית, גם מנטורית, מלווה, ובכובע הראשון שלי אני בכלל במאי תיאטרון ואני שחקנית, אז אני הרבה דברים, אבל היום אני ככה רציתי להיות מאוד ממוקדת בנושא שלנו, שהוא נושא מאוד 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 חשוב, ואפשר אפשר להתחיל, אלא אם כן יש לך עוד איזושהי שאלה לפתיחה, פז? אז אני יכולה להגיד שאני ממליצה עליך באופן אישי, את פשוט אישיות מדהימה, ואת יכולה תודה, המון וואו. לעזור, כן, אז סיימנו זה בעצם. מההיכרות שלי איתך. תודה, תודה רבה. אוקיי, אז רציתי לדעת, אוקיי, איך אני יכולה לדעת אם אני חיה עם נרקסיסט? אוקיי, אה, איך אפשר לדעת? איזה סימנים יש? לפי מה? אוקיי, תראי, אז קודם כל, נרקסיזם בעצם, ולא קווים נרקסיסטים, כי יש הבדל בין קווים נרקסיסטיים לבין נרקסיסט בהגדרה. זו בעצם הפרעת אישיות, שלרוב היא גם לצידה מתפתחות עוד הפרעות, כמו הפרעת אישיות גבולית או הפרעת אישיות נמנעת וכולי. ויש בעצם שני סוגים של נרקסיסט. אנחנו כל הזמן חושבים, או זה מה שלימדו אותנו, שנרקסיסט בדרך כלל הוא קולני, הוא מדבר על עצמו, הוא רוצה רק את המחמאות, אישורים מהסביבה על כמה הוא הכי טוב, וכמה הוא הכי יפה והכי חכם והכי מוצלח, ואצלו הכי טוב, וכולי, וזה נכון. אבל לצד זה יש את הנרקסיסט הסמוי. זאת אומרת, אם הנרקסיסט הקולני, הגלוי, אוקיי, הוא אחד כזה שאנחנו מיד מזהים אותו, את הנרקסיסט הסמוי קשה לנו לזהות. מאוד מאוד קשה. ואני דווקא רוצה לשים דגש היום על הנרקסיסט לסמוי? הסמוי. זה שמשאיר אותנו כל הזמן בסימני שאלה. אנחנו אף פעם לא יודעים מה מתרחש לו בלב, אף פעם לא יודעים או לא יודעות מה מתרחש לו בראש. זאת אומרת, הוא לרוב לא חושף את הרגשות שלו? הוא לא פוקר חושף פייס? מהרבה סיבות, אוקיי? לפעמים זה לא ברמה, היום אני לא אחשוף את הרגשות שלי, לא. זאת אומרת, הוא יכול להיות הבן אדם הכי רגשן, הוא יזכה בסרטים, והוא יהיה כזה מאוד, אפילו קצת ילד, כאילו בנשמה שלו, אבל אם תרצי לדבר איתו תקשורת רגשית, יכולה לשכוח מזה, הוא לא באמת יבין אותך, הוא לא באמת יבין מה עובר עליי. אבל לא יבין או שהוא לא ירצה להבין? זה שני דברים לא, שונים. לא, לא, אז זהו, יש הבדלים באמת מאוד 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 מהותיים, אוקיי? בואי נלך רגע על הנרקסיסט הקלאסי, אוקיי? איזה תכונות יש לנרקסיסט הקלאסי? קודם כל הוא מאוד יהיר. לשמוע תמיד אצלי הכי טוב ואני הכי טוב. עכשיו הוא יכול להיות מקסים, ואנשים צ'ארמר. כן, צ'ארמר, ואנשים משכו אליו כמו
כמו זבובים לביף, אש. לאו דווקא או, התכוונתי למשהו אחר, אבל לא כן, כן, חשוב. הבנתי, הבנתי, אני צוחקת. אנשים פשוט יימשכו אליו, כי הוא גם, יש לו אינטליגנציה, הוא יודע לעשות, הוא מאוד מניפולטיבי, מאוד יודע להשיג את הדברים שלו דרך אחרים. הוא יכול להיות הכי מקסים אלייך, אם הוא באמת צריך משהו שיקדם אותו. אז קודם כל האינטרסים שלו, קודם כל מה הוא צריך, מה הוא רוצה. אין לו הרבה סבלנות. כלומר, כאילו, הוא אף פעם לא יעזור לך, או שהוא יעזור לך במעטה לא, הוא מסוים. יעזור, בטח הוא יעזור, אם יש לו אינטרס, הוא יהיה הבן אדם, הוא יציל אותה, הוא יהיה המלאך שלה. אם יש לו אינטרס, בטח, איזו שאלה, בוודאי. אבל את יכולה להגיד שלכל האנשים יש אינטרסנטים. והשאלה מה, כולם נרקסיסטים? לא, אני אגיד לך מה, זהו, שאת יודעת, בלימודים, כשלומדים, לומדים פסיכולוגיה או פסיכותרפיה, ומתחילים לדבר על הפרעות אישיות, אז את צריכה לראות, זה משהו שקורה לרוב הסטודנטים. רגע, אולי אני כזה? אולי יש לי את ההפרעה הזאת? אולי, את מדברת איתי על איזשהם קווים נרקסיסטיים. נרקסיסט בהגדרה הוא מאוד מודע, הוא מאוד מניפולטיבי, הוא מאוד יודע, אין לו סבלנות ליותר מדי דיבורים. טוב, יאללה, מה את צריכה? יאללה, כזה. אין לו, זה אפילו ייראה כאילו מזלזל, אוקיי? והוא תמיד כמובן במרכז. שמה, אגו מאוד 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 מנופח, ובעיקר התחושה הזאת שלו שמגיע לי. אני מיוחד, לרוב הוא גם יחשוב שהוא מאוד מאוד מיוחד, שונה מאחרים, מאוד מוצלח, אין הרבה כמוהו, אוקיי? חשוב להגיד שהנרקסיסט הזה, הקלאסי, הקולני הזה שנלחם, לרוב המנגנון ההישרדותי שלו זה הפייט, זה להילחם, זה אני לא פרייר, זה אני אראה ואני זה. כל הרעש והצלצולים האלה הם בעצם איזושהי עטיפה של דימוי עצמי מאוד נמוך, של ערך עצמי מאוד נמוך. כי אם לא היה לי ערך עצמי מאוד נמוך, אני לא הייתי צריכה את כל האישורים של כולם ומחיאות הכפיים של כולם. זאת אומרת שיש שם, יש שם הפרעה בבסיס, אוקיי? אישיותית. כשאתה, הפרעת אז אישיות. בואי, את יכולה להסביר אולי בכמה מילים מה זה הפרעה אישיותית למי שלא יודע מה זה? אוי, את נכנסת איתי עכשיו, את יודעת, אנחנו יכולות לדבר על הפרעות אישיות עכשיו, הפרעות אישיות, בגדול, בגדול, כן. קלאסטר בי, תראי, הפרעת אישיות, כשמה כן היא משהו אישיותי, בסיסי באישיות שלך, שמפריע לך להתנהל. אתה יכול, אני אתן לך שתי דוגמאות משני מטופלים שלי היום מהקליניקה, אוקיי? אז אחד עם הפרעת אישיות נמנעת. אז הוא לא יודע שיש לו הפרעת אישיות, הוא לא ידע שיש לו הפרעת אישיות נמנעת. אז כל הזמן קרא לעצמו, אני עצלן. אני עצלן, אני תקוע, אני לא מצליח, אני לא מרים את עצמי, אני מתחיל משהו ולא גומר, אוקיי? אז כשמאבחנים שיש שם בעצם, זה לא סתם להיות עצלן, אלא באמת יש שם איזושהי הפרעת אישיות, ותמיד הפרעת אישיות יושבת כמובן על אחורה, על הילדות, לפעמים זה אפילו גם גנטי. אז, ודוגמה שנייה למשל, זה הפרעת אישיות נרקסיסטית. אני לא מצליח, אני רב עם כולם, כולם רבים איתי, לא יודע מה הם רוצים ממני, אוקיי? הוא גם קורבן נוסף לכל. זאת אומרת, ההפרעה מתבטאת בעצם בתפקוד היומיומי שלנו, ואיך אנחנו מתפקדים. עכשיו, אם יש איזשהו דפוס שחוזר על עצמו כל הזמן, מול אנשים, מול בנות זוג או בני זוג, אז זה המקום באמת רגע למרקר את הסימן שאלה הזה וללכת לטיפול, כי יכול להיות שיש שם הפרעה. עכשיו אפשר
לטפל בזה כמובן. ככל שההפרעה יותר קשה, אז זה לוקח יותר זמן, זה טווח ארוך, צריך להיות שם באמת רצון מאוד גדול ומודעות, להבין ולקבל את זה שיש לי בעיה. בעיה עם נרקסיסטים, אני חוזרת לנרקסיסט הקלאסי, זה שהוא שהוא לא מדהים, הוא לא לוקח, צריך טיפול. הוא לא לוקח אחריות, אני צריך טיפול, לכי את לפסיכולוג, את מטורפת, לכי את לטיפול, אוקיי? אז איך אפשר לגייס אותם לטיפול? אז בדרך כלל הם מגיעים אליי, אה, זה מאופיין ככה, זה שני מקומות. מקום אחד זה המקום הזה שבן אדם פתאום משהו קורה לו בחיים, איזשהו משבר, והוא לא מבין, ואז הוא מגיע, אוקיי? והוא מגיע תמיד ממקום של, נו בואי נראה אם תצליחי לטפל בי, כזה. עם המון התנגדויות. מה פתאום, אני לא כזאת, מה פתאום, על מה את מדברת? מה, אוקיי, כאלה. ומצד שני, לפעמים בנות הזוג או בני הזוג מביאים אותם לטיפול זוגי. אז מי מאבחן אותם בעצם? זאת אומרת, אם, סתם דוגמה, יש זוג שהוא עושה לה בעיות, והיא חושבת שהוא די כאילו בתוך עצמו, חושב שהוא הכי, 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 ואולי הוא כזה, הלא היא לא תצליח לקחת אותו לפסיכיאטר, אז מה, את מאבחנת? תראי, קודם כל אפשר לאבחן את זה, את יודעת, גם, באבחון סכימותרפיה פשוט. את רואה כמה מהמם. סכימות פעילות שם, כן? ובדרך כלל ההפרעות האלה זה 12, 15 ולפעמים גם 18, כשיש באמת הפרעות נפשיות קשות. סכימות פעילות. זאת אומרת, אני בואי יכולה... תסבירי רק שנייה מה זה סכמות למי שלא יודע. אוי, טוב. סכימותרפיה בעצם זה איזה מין, נקרא לזה ענף מתוך ה-CBT, ה-Cognitive Behavior Therapy, שזה אומר טיפול קוגניטיבי התנהגותי, ומה שהסכימותרפיה בעצם, מה שזה אומר, זה שיש 18 סכימות, 18 תחומי חיים, אוקיי? דפוסים בחיים שלנו, שאם דפוס אחד כזה הוא פעיל, כמו למשל, אם יש חרדת נטישה, אוקיי? אם דפוס כזה הוא פעיל, אז זה יבוא לידי ביטוי בחיים שלנו. עכשיו, ככל שיש יותר סכמות פעילות, זה מעיד על איזושהי הפרעה, וכשאת מסתכלת איזה סכמות פעילות, אז את מבינה, אוקיי? אם למשל, הסכמה של האישור, שאני צריך אישור של אנשים שיגידו לי כמה אני טוב וכמה אני חכם, מופיעה ברמה גבוהה לצד סכמה של זכאות, של מגיע לי, אז את מבינה שיש שם, כן, מהמם. מתפתח שם משהו, כמובן אם זה בצירוף של עוד סכמות. אז באבחון CBT, סכימותרפיה, אפשר באמת לראות את זה. עכשיו, כשאני עושה את האבחון זה בשבילי ככלי עבודה, בעצם איך לטפל, ואז אני לא, אם אני רואה שיש שם באמת הפרעה, אז אני לא מטפלת סכמטית, אלא לפי מודים. אז בעצם, מה שקורה בעצם, כשאני רואה שיש שם באמת הפרעה מאוד מאוד קשה, ואני רוצה שהמטופל שלי יבין שזה לא רק אני, אז אני לרוב אשלח אותו גם לאבחון פסיכיאטרי עם איזשהו מכתב ממני, ובדרך כלל זה חוזר עם אותה הבחנה שלי. איך את מצליחה לשכנע אותם ללכת לפסיכיאטר? תראי, אם הם באים לטיפול זוגי, אז יש משהו שעומד מעל הכל, שזה הזוגיות. הזוגיות, הבית, הילדים, אז כאילו אין ברירה. טוב, אני אלך אבל אני לא לוקח כדורים, אבל אני לא אקח כדורים. זה מתחיל מהמקום הזה, אבל אחר כך לאט לאט הם מבינים, גם תוך כדי הטיפול הם חוזרים, והם רואים שזה מיטיב איתם, שמשהו באמת משתנה, אז הם מתחילים להיות יותר מפויסים עם הדבר הזה, עם לקבל את ההבחנות האלה. וכמובן שלצד זה תמיד יש
בן זוג או בת זוג שמאוד אוהבים ומאוד רוצים שיהיה טוב ותומכים שם. אז זה יכול לעבוד. זה יכול לעבוד, זה בהחלט יכול לעבוד. אז זה הנרקסיסט באמת הקלאסי, הקולני הזה, שנורא קל לנו אה, לראות את ההתנהגות שלו, את ההתנהלות שלו בתוך מערכת יחסים, כאילו, מה את לובשת, מה פתאום, זה חשוף, תחליפי, השליטה, הקנאה, אין שם גבולות. אחד הדברים שצריך לעשות במערכת יחסים מול בן זוג נרקסיסט זה להציב גבולות מאוד מאוד ברורים, כמובן. עכשיו, אני לא מדברת על אלימות, אוקיי? כי גם שם יכולה לשבת אלימות מאוד מאוד קשה. כי כשאני באה לטפל בזוג, למשל, אז אחד הדברים הראשונים שאני רוצה לראות זה שאין באמת איזושהי התנהגות פסולה בתוך הזוגיות, ואחת מהן זה בעצם אלימות. אלימות איזה מילולית, סוג של אלימות מילולית? כל סוג של אלימות, זו התנהגות פסולה. כן. אז כשיש באמת התנהגויות פסולות, זה הדבר הראשון שאני מציבה ושמה על השולחן, שעשה ואל תעשה, אוקיי? אבל אני לא נכנסת לקטע הזה עכשיו של האלימות, אני מדברת רק על, הנושא שלנו זה האם את חיה עם נרקסיסט, אוקיי? נכון, אז יכול להיות קודם נרקסיסט שהוא כל, לא אלים? בוודאי, בוודאי, יכול להיות נרקסיסט, גם את יודעת מה הם עושים? יש שם איזה מלכוד נורא נורא קשה. מה שקורה זה שהסביבה מתה עליהם, כי הם צ'ארמרים, הם מהמם. מקסימים וזה, ואז כשאת בת זוג של אחד כזה, לכי עכשיו תספרי שאין לך אחות, את יודעת, כאילו, מה תגידי? הרי כולם תופסים אותו מקסים ונפלא, ואיך את יכולה לספר עליו הפוך? מי יאמין לך? ואז את נכנסת באמת לאיזשהו מלכוד שמאוד מאוד מאוד קשה לצאת ממנו. אז אם יש שם אלימות מכל סוג שהוא, צריך לצאת למערכת יחסים רעילה כזאת, אוקיי? אבל בואו נדבר רגע על הסוג השני, שהוא יותר, אני חושבת יותר חשוב אפילו. מהמם. להיות נרקסיסט סמוי, או הנרקסיסט השתקן, זה משהו יכולות לחלוף שנים עד שתביני שאת חיה עם אחד כזה, והרבה שנים. הוא מקבל את כל מה שהנרקסיסט הגלוי בעצם צריך ורוצה, בדרך אחרת. זה בן אדם שנאמר, אם את מתווכחת איתו, את יכולה לצעוק עד לב שמיים, הוא יישב וישתוק. טיפולי שתיקה. כן. הוא יישב וישתוק, אוקיי? ויש שם כמה משפטים מאוד קלאסיים לסוג הזה של הנרקסיסט הסמוי. זה אחד, אני לא מבין מה את רוצה ממני. מה את צועקת כמו מטורפת? אני לא מבין מה את רוצה ממני בכלל. אוקיי? זאת אומרת, המניפולציה היא בלזרוק עלייך את האשמה, בלתת לך להרגיש כמה את לא בסדר. כמה את, שאת תחזיק מהמם. את עצמך, תגידי, למה אני צועקת ככה? למה אני, כאילו, מה קורה לי? משהו איתי לא בסדר, אוקיי? זאת אומרת, את תלכי לטיפול לפני שאגיד לך לכי לטיפול. הוא הרבה יותר מניפולטיבי מהנרקסיסט הקלאסי, כי אצלו זה בשתיקה. ומשפט שני זה המקום הזה של קורבנות. שכשהייתי ילד אז הייתי מנודה, או הילד הדחוי של הכיתה, או עשו עליי חרב, או כזה שהוא לפעמים קצת ילד, שאנחנו אנשים, יש לנו תכונה אמהית כזאת מולדת, שאנחנו תמיד רוצים לעטוף את האיש הזה, ולהגיד לו, אתה לא לבד, אני איתך, אבל הוא יקבל וישיג ממך את כל מה שהוא צריך,
אז את רוצה להגיד לי שכל ילד שעבר חרם יכול להיות נרקסיסט? לא, ממש לא, ממש לא. אז רק איך שהוא צריכים, מציג את הדברים. צריכים להיות שם עוד נתונים. אם אנחנו מדברים על, מהמם. דיברנו קודם על הסכמות, אז צריך שיהיה שם עוד כמה סכמות פעילות כדי להבין שאוקיי, יש פה הפרעה נרקסיסטית. אם אתה ביישן זה משהו אחר, אוקיי? הנרקסיסט הסמוי הוא אפילו עוד יותר מקצין מהגלוי. כי הגלוי יש לו התפרצויות לפעמים, המקצין הוא תמיד, הסמוי הוא תמיד מקצין, הוא תמיד נחמד, הוא גם איפה שיש לו אינטרס הוא גם תמיד יעזור, הוא גם תמיד ייתן, הכל באיזה מין מסכה כזאתי של אדם מושלם. כי אם יש לך אותו, יש לך הכל בעולם. אחד הדברים שקורה לנשים בתוך מערכת יחסים כזאת עם נרקסיסט, סמוי, זה בעצם, הוא בעצם עושה שם גזלייטינג. בעצם מתעלל שם, טלית, נפשית, אפילו בלי להבין שזה מה שהוא עושה. אז אחד הדברים בעצם זה שקורה לאישה בתוך מערכת יחסים זה בלבול. כי הוא את יכול, יכולה לתת לנו דוגמה כן, כן. לגז לייטנינג? כן. למשל, הוא יכול לקנות לך אוטו, לבוא לך עם מפתחות, תהיי מאושרת, איזה בעל, איך הוא, אוקיי? לקחת את האוטו למוסך, לעשות בשבילך דברים, לקנות לך, לבנות לך, להביא לך, את בעלת עסק, הוא יעזור לך, כל הדבר הזה, אבל כשזה מגיע לרגש, אז אין לך שם באמת איזושהי תמיכה רגשית, כשקשה לך, הוא לא שם. כשאת רוצה להרגיש את האהבה הרגשית, לא החומרית, הוא לא שם. כשאת מספרת, למשל, אתן לך דוגמה, שהתווכחת עם חברה שלך, או שרבת עם חברה שלך, אז הוא ישר יגיד, מה עשית לה? היא סתם לא תגיד לך את מה ש... זאת אומרת, יש שם כל הזמן איזשהו מקום לא ברור, איזשהו מקום של כאילו שנים את יכולה לעלות על ההר הזה שנקרא הרגש שלו, הלב שלו, ולא תגיעי. לא תגיעי. אני חושבת שהיה איזה סרט כזה, שהיה איזה סיטואציות כאלה. רוזמרי, יכול להיות? או שאני מבלבלת עם סרט אחר. אני לא... רוזמרי? לא, אני לא מכירה סרט כזה. מכירה סרטים שרואים אישיות נרקסיסטית? שהוא עושה לה גז לייטינג וכל אלה? אז זהו, אני כנראה מכירה, אני לא זוכרת את השמות של הסרטים. Mm. זה לא משהו שאני ככה זוכרת, אוקיי? אז הגזלייטינג זה בדיוק הדבר הזה, של של מצד לבלבל אותה. אחד, כן, Mhm. זה פאסיב אגרסיב כזה, כי מצד אחד הוא יכול לקחת אותך לחו"ל, לטיול של שבוע, אבל לא יהיה סקס בטיול הזה, למשל. ואז את תגידי, כאילו, מה, אנחנו שבוע יוצאים, מטיילים, כאילו, איך זה יכול להיות שאין אינטימיות, זה כיף לנו, והרי זה הדבר הכי א' ב'. את תמיד תהיי באיזשהו מקום לא ברור. תמיד יהיה שם משהו לא ברור. זה בעצם הקטע של השתקן. עכשיו, השתקן זה, שוב, גם אצלו, זה ערך עצמי מאוד נמוך, זה דימוי עצמי מאוד נמוך. אז על פי מחקרים, יש שם איזושהי נטייה להתמכרויות. זה יכול להיות כל דבר. זה יכול להיות התמכרות לסקס, התמכרות לכל דבר. הם אנשים כמובן שהם יראו האנשים החברים הכי טובים,
ואת תאמיני בהם, ואת תספרי את כל חייך, אבל הם לא באמת. יש שם המון מניפולציה, המון שקרים, המון סיפורים. הם יגידו לך תמיד, למשל, הנרקסיסט הגלוי יכול להגיד לך, זה אני, מה תעשי? כזה, אוקיי? והנרקסיסט הסמוי יכול להגיד לך, את צודקת, ולהגיד רבע מהאמת, לא את כל האמת, להשאיר אותך עוד פעם בסימן שאלה, ואז את תחשבי שהנה הוא כל כך ישר איתך, אוקיי? כאילו הם מאוד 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 מתוחכמים, השקטים האלה. ודבר נוסף זה, אני מדברת על הסמויים, שיש להם קושי עם לחץ. רמות הקורטיזול שלהם בזמן לחץ, הם לא יכולים להיות בלחץ. רק אל תשימי אותם בלחץ, הם צריכים שהכל יהיה ואז שקט, מה קורה? שהכל יהיה שקט, יש להם שגרת יום מאוד ברורה, אל תפריעי להם בשגרת יום שלהם, הם יודעים מה הם רוצים, הם יעשו את הדברים בצורה כזאת אתן לך דוגמה לעוד גזלייט. כל מי שיצטרך מהם עזרה ויתקשר אליהם אפילו ב-12 בלילה, הם יקומו ויעזרו. כי הם צריכים שיגידו עליהם שהם מושלמים, הרי, נכון? אבל אם את, הבת זוג, תבקשי משהו נורא קטן, את יכולה לחכות. זאת אומרת, הם יותר עוזרים לבחוץ, פחות עוזרים הבפנים שלהם, בבית. תראי, שוב, זה כל מה שמקדם אותם, זה קודם כל מה שמשותף, כן, גם לסמוי וגם לגלוי, זה האגו, האגוצנטריות הזו, זה קודם אני. זה קודם אני, קודם אני מחליט, כמו שאני רוצה, ואם קצת משבשים לו את השגרה שלו, את הדברים שהוא לא תכנן אותם, ופתאום יש איזשהו בלטם, אז מה יקרה? הגלוי יתפוצץ, וילחם ויצעק, והסמוי יעשה דברים שם בשתיקה, הוא יכול להימנע ממך ולא להתייחס אליי ימים שלמים. עד שתרגישי, הוא לא ייזום אף פעם שיחה. כי מה עכשיו, אני גם צריך שיחה רגשית עכשיו? מה, אני צריך גם עוד לחץ? הוא לא ייזום איתך שיחה. הוא לא יגיד לך, טוב, בואי נדבר. הוא לא יגיד לך, מה את צריכה? אין משפט כזה, מה את צריכה? יש גבר שיבוא ויגיד לך מה את צריכה? או תתפלאי, כן? תתפלאי, מה את צריכה, או מה עושה לך טוב, איך אני יכול לעזור לך, בוא אוקיי. נפתור ביחד. וכל את יודעת, זה מה שנקרא הגברים החדשים, אוקיי? הגברים האלה שהם יותר מודעים לרגש, יותר מחוברים לצד הרגשי שלהם, אולי אפילו לצד הנשי שלהם, את יודעת, הגברים הנשיים, אני לא מדברת על גיי, אוקיי? אני מדברת על גברים שמחוברים יותר לרגש, לצד הרך שבהם, אוקיי? אבל את לא תשמעי מהסמוי הזה כאלה משפטים, או אני רוצה אותך כל כך, או בואי עכשיו, או כאלה, אין זה, אין את הדיבור הרגשי. את צריכה לרצות אותו, את צריכה להראות לו כמה הוא מקסים וכמה את דואגת לו, וכמה את עושה את מה שעושה לו טוב, מה את? הוא לא מסוגל, אין שם אמפתיה באמת. אז איזה טיפים את יכולה לתת לנשים או גברים שבעצם חווים מערכת יחסים כזאת? תראי, קודם כל, זה הכל עניין של עוצמות ומידה, את יודעת, ומינון. זה לא אומר שאי אפשר לחיות לצד גבר דומיננטי, או אפילו עם קווים נרקסיסטיים, זה לא אומר, או ההפך. שיש שם מקום שבו את מרגישה חוסר אונים מוחלט,
ואת נמצאת בתוך מערכת יחסים שאת לא מקבלת בה, ברמה הרגשית קודם כל, את מה שאת אמורה לקבל, אוקיי? שזה, הרי מה זה זוגיות? שותפות. אם אין שם באמת שותפות, אם אין שם באמת את המקום החברי, אם אין שם, לצאת משם, לצאת משם. עכשיו, אם זה לא ברמה כל כך קשה, אפשר באמת להגיע לטיפול. עכשיו, אבל הרבה נשים פוחדות לצאת מקשר, במיוחד אם הן נשואות, בגלל המצב הכלכלי וכל מה שקורה עכשיו, את תראי, יודעת. זה שהרבה בחורות פוחדות, נשים פוחדות לצאת מקשר בגלל כל מיני סיבות, וגם לא רק בגלל שהמצב הוא לחיות עם נרקיסיסט, אלא אפשר לצאת מקשר בגלל הרבה סיבות, אוקיי? מהמם. אה, אלה בחירות שצריך לעשות אותן, והכל מה מול מה, מה המחירים. נכון שהשוק בחוץ היום הוא לא מי יודע מה מזהיר, אבל עדיין, לפעמים בלבד שלי, או בלבד שלנו, הרבה יותר שקט לנו ונעים לנו וטוב לנו, מאשר בחיים, בזוגיות שהיא באמת לא מיטיבה איתי. וזו בחירה אינדיבידואלית שכל אחת צריכה לקחת לעצמה. אני יכולה לספר לך שמגיעים אליי לטיפול, טיפול זוגי אצלי, זה מצחיק, זה נקרא טיפול זוגי, אבל הוא לא זוגי. זאת אומרת, מה שאני עושה כל זה, אחד בא לבד? אני מפגישה אותם פעמיים ראשונות יחד, אחר כך אני מפרידה, כל אחד מהם בא אליי בנפרד, ואז הם נפגשים בקליניקה אחת חודש, אחת לחודש וחצי, תלוי בתהליך שכל אחד מהם עובר. כי הרי מה קורה? מה קורה בזוגיות? הילדים נפגשים, אוקיי? האישה הילדה והגבר הילד, הילדים נפגשים, הסחיטות נפגשות. וכדי להבין מה הסחיטות של כל אחד, אני צריכה את כל אחד בנפרד. אני צריכה שגם כל מהמם. אחד מהם יבין מה הסחיטות שלו, ואיפה זה באמת מתנגש בזוגיות. מהמם. אה, ורק כשהם מתחילים לעשות טיפול במקביל, ואז הם נפגשים, את רואה שכל פעם זה קצת יותר טוב, זה כל פעם, כי הרי מה קורה כשהם באים ביחד? הם באים ביחד, כל אחד מהם יש לו איזה מין פנקס בראש, עם רשימה של כל מה שהבן זוג עשה לו במשך השבוע, והם מחכים לטיפול הזוגי בשביל לספר כמה עשו להם רע. ואז עד שיש איזשהו פיוס עם כל מה שהם הביאו, ולרוב זה אותה גברת בשינוי אדרת, הם מביאים כל שבוע את אותם סיפורים, רק בווריאציה אחרת, אז עד שכבר בטיפול הם איכשהו מגשרים ויש באמת איזושהי השלמה, הם בדרך הביתה ברכב הם כבר רבים שוב. ואז שוב הם רושמים לעצמם מה הם הולכים להגיד לי בעוד שבוע. אז ולכן, בעצם כדאי לבוא לטיפול לבד, בעצם להתחיל כשכל לבד. אחד מהם, כל אחד מהם מגיע לבד, אז קודם כל יש לכל אחד מהם את המקום שלו להגיד, בלי מה היא תגיד עכשיו, או מה הוא יגיד עכשיו, עכשיו היא תריב איתי, עכשיו היא לא תריב איתי, כן היה ככה, לא היה ככה, כי רוב הוויכוחים בקליניקה, כשאחד מבני הזוג מספר משהו שקרה במשך השבוע, והבן זוג השני אומר, זה לא היה ככה, לא נכון, זה לא היה ככה. הרי לכל אחד יש את הזווית שלו להסתכל על הדברים, ואת הפרשנות שלו להסתכל על הדברים. אז, אז בעצם מה שקורה זה כל אחד מביא את הפרשנות שלו, שיושבת על איזשהו דפוס התנהגות, שיושב איפשהו אחורה בילדות, או בנערות, ואז בעצם הטיפול לא ממצה את זה. כשכל אחד מגיע לבד, אני יכולה להגיד לבן זוג שמגיע אליי, תשמע, לפי האבחון, אני רואה שיש פה איזושהי הפרעת אישיות נרקסיסטית. בוא נדבר על זה רגע, בוא נראה איפה זה פוגש אותך בחיים. אני יכולה להגיד לו את זה מבלי שאחר כך הוא יכעס שאמרתי את זה ליד הבת זוג שלו, ועכשיו היא תשתמש בזה ככלי, הנה, אתה רואה אצלך הבעיה. מצד שני, אני יכולה גם להגיד לה משהו אחר, אוקיי? אבל כל אחד בעצם מתחיל
לפתח איזושהי מודעות עצמית מבלי שישפטו אותו בחדר. כן. ואז באמת זה מיטיב בתוך מערכת יחסים, בטח ובטח כזאת, אנחנו מדברים על נרקסיסט גלוי וסמוי. ואחרי טיפול אפשר לחיות איתם? כן, כן, כן? בוודאי. משהו באמת שוב, משתנה? כי יש שוב, דעות חלוקות בנושא. לא, אני אגיד לך שוב, אם אין שם התנהגות פסולה, זאת אומרת, אם אין שם אלימות, אם אין שם באמת מערכת יחסים רעילה, אם המערכת יחסים היא רעילה והיא לאורך זמן, אין טעם להישאר שם. אבל אם יש משהו שם, איזשהם קווים נרקסיסטיים, כי הרבה פעמים נשים אומרות, אני חיה עם נרקסיסט, כשהיא רואה מאפיין אחד או שניים, זה עדיין לא אומר שהוא באמת נרקסיסט בהגדרה. נרקסיסט מהמם. בהגדרה זאת הפרעת אישיות, זה משהו שצריך לאבחן אותו, אוקיי? זהו, בגדול, פז, יש לך עוד שאלות? אני רק רוצה להגיד שאני אפשר הכנתי, לרפא מנרקסיזם? כן, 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 כן? כן, חושבת, בטח, באמת? כן. שוב, אני אומרת, אני מדברת לא על המקרים הקשים, אני מדברת על המקרים שכן, שאתה מודע לזה ואתה מבין את זה ואתה מתחיל, ואתה רוצה שהחיים שלך ייראו, תראי, אם החיים של הנרקסיסט הזה הם טובים לו, יש לו עסק והוא מצליח והוא בוס כזה נרקסיסט, כן, אבל הוא מצליח ועושים מה שהוא אומר, אז הוא לא יבוא לטיפול בכלל. לא. אבל אם הוא אחד כזה שפתאום הוא באיזשהו משבר בחיים, דברים קורים לו, אז כן, אפשר לטפל שם. זה לאורך זמן, זה לא טיפול, את יודעת, זבנג וגמרנו, זה נקודתי, אבל ממוקד, אבל לאורך זמן. עכשיו, אני הכנתי איזושהי טבלה על ההבדלים בין הנרקסיסט הגלוי לסמוי. אז אם תרצי, אני יכולה לשלוח לך אותה, שגם תשתפי בקהילה, כדי שיהיה יותר ברור מעבר לשיחה שלנו. רעיון מצוין. רעיון אה, מצוין. אוקיי. אז דבר ראשון, תודה רבה. אין כאילו, על ככה מה, עשית לנו קצת בשמחה, בשמחה. סדר, ככה, על הנושא הזה. האם בן אדם יכול לאבחן את עצמו, את חושבת, כנרקסיסט? או שזה קצת קשה? צריכה להיות שם מודעות מאוד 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 גדולה, מאוד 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 גדולה לעצמך. אנשים שהם יותר, נקרא להם הרוחניקים, שהולכים לריטריטים ולסדנאות, וכן, הם יכולים לגעת בחלק הזה בתוכם. תראי, בכולנו יש איזה נרקסיסט קטן. כולנו רוצים בשביל עצמנו, כולנו רוצים להתקדם, כולנו, כן, אבל יש, שוב, יש הבדל עצום. אז אלה שיותר עובדים על עצמם רוחנית, יכולים להבין שרגע, אולי אני פה, אולי, כאילו, כי הם יותר קרובים. מי שלא קרוב לעולם הזה, קצת קשה לו לאבחן את עצמו, להבין שזה מה שהוא. לרוב הוא צריך עזרה. אני מבינה. אוקיי, תודה. יש לך איזה הטבה או פינוק לקהילת הנשים עכשיו את? בוודאי, תראי, אני בואי באופן ספרי. כללי, באופן כללי, מאז פרוץ המלחמה, ממש עשיתי חבילות טיפול גדולות יותר, לכל מי שחווה, חווה, טראומה, חרדות, זה התחום העיקרי שלי, הטיפול בטראומה וחרדות. אז בטח ובטח עכשיו, את יודעת, גם המצב הכלכלי היום, כל היוקר מחיה, ובוודאי אני מוכנה לתת כל מי שלוקח חבילת טיפול. חבילת טיפול זה אומר, נאמר, 10 מפגשים, לתת מפגש חינם. אני חייבת גם להסביר שאצלי זה קצת שונה, הטיפול הוא קצת שונה. טיפול אצלי לא אורך שעה, טיפול אצלי אורך כמה שצריך,
לפעמים זה אפילו שעה וחצי, ואני לא גובה מחיר נוסף, ומטופליי אני זמינה בשבילה 24/7. אלה שני דברים שחשוב ש... שצריך טיפול, מי שרוצה טיפול יגיע. אני כמובן מטפלת גם בקליניקה, ואני מטפלת גם בזום. במלחמה איפה המון, הקליניקה שלך? בעפולה. אוקיי. אה, אה, במלחמה המון אנשים לא יצאו מהבית, אז טיפלתי המון המון בזום. וגם בעולם, יש לי מטופלים בקנדה ובתאילנד, זאת אומרת, כל הארץ ובעולם. אז מי שיגיע, קודם כל להתקבל באהבה, כמו שאני אומרת, תמיד באהבה, בקשיבות, ו... ואם יש קושי, אז אני מוכנה לבוא לקראת מעבר להטבה הזאת. מדהים. תודה רבה, לני. באהבה, באהבה גדולה, נהניתי מאוד, תודה על האירוע. ושתהיה לנו שנה טובה, ולפני שאנחנו מסיימות, מה המסר שלך לשנה החדשה, 2025? תגידי לי. מה המסר שלי או מה אני הכי רוצה? מה שעולה לך הכי חשוב לומר. אני אגיד שני דברים, אני אגיד גם וגם. אחד, המסר שלי זה תהיו תמיד אותנטיים. תמיד תהיו נאמנים לעצמכם. אם תלכו בעקבות הלב, והמקום באמת האמיתי שלכם, תמיד תתקדמו. תמיד. ומה שאני הכי רוצה, באמת, יש בי איזושהי אמונה מאוד חזקה, בכלל, אפשר לעשות שיחה נוספת בלי שום קשר, רק על המצב שלנו במדינה. אז אני חושבת שיש משבר אמון מאוד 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 גדול, אם אנחנו לוקחים את זה לזוגיות, משבר מאוד, אמון מאוד מאוד גדול בין האזרחים להנהגה שלנו, ואני חושבת וזה מה שאני הכי רוצה, זה שיוחזרו כל החטופים. עד שהם לא יוחזרו, לא ניתן יהיה לתקן את משבר האמון הזה, קרע הזה. וזה הדבר שאני הכי רוצה. והמסר, תהיו אתם. כולנו. אתם יפים כמו שאתם, ומיוחדים כמו שאתם. גם את, לני. תודה תודה, רבה תודה, שהשארת אותנו היום. יצאנו בשמחה. יותר חכמות וחכמים בזכותך היום, אני מאוד מאוד מקווה, מאוד מקווה. ומוזמנים להכיר את לני מקרוב ולהצטרף לקהילת עכשיו את, ואיך אומרים? שנתראה בשמחות. רק בשמחות, אמן. תודה, תודה רבה. ביי.